טוב, המטרה בסרטון הזה תהיה להוכיח לעשות רגיל שמבקש להוכיח את הנכונות של אלגוריתם, הוכיח נכונות אלגוריתם של היפסורט, של בעצם מיון הרמה. זה הפסאודוקוד, למקרה שמישהו שכח. מה שאנחנו יכולים להסתכל עליו הפעם, זה בעצם להסתכל על המערך, וכמו שאמרנו, המערך הזה מייצג הן את המערך והן את הרמה. שהרמה מיוצגת על ידי היפסייז, היא איזשהו קטע בתוך המערך, הוא יכול להיות כל המערך, והוא יכול להיות רק חלק ממנו. ואנחנו נגיד את הדבר הבא, יש לנו שני חלקים במערך הזה. מ-I. מ-I. מ-1, סליחה, עד I, שזה יציג לנו את הרמה הנוכחית, הרמת מקסימום הנוכחית, ומ-I פלוס 1 עד N, שפה ינוחו להם האיברים המעוינים כבר. מעוינים בסדר עולה, פה יהיה הקטן ביותר, פה יהיה הגדול יותר, כך שמה שיקרה לאט לאט, הרמת הממוינים תעלה ותעלה, תגדל ותגדל על הרמת מקסימום, כך שבסופו של דבר נקבל פשוט מערך אחד גדול, שפה יש את המינימלי, פה יש את המקסימלי, ובעצם החלק של הממוינים עד פה זה הרמה, היפסייז, ומפה זה הממוינים, לאט לאט תגדל. אוקיי, אז אני מניח שהרעיון ברור, עכשיו בוא נעבור למשהו קצת יותר טכני. וכדאי שתסתכלו, תתנו עוד מבט בהיפסורט, לפני שאנחנו ממשיכים. אוקיי, build heap, יש לנו פה לולאה, לכן נשתמש בשמורת לולאה, exchange, מקטינים את ה-heap size כל פעם, ועושים max-heapify, ככה שהרימה בגודל שלה קטנה וקטנה, ונותנת את המקום למערך, לחלק המויין, שזה החלק השמאלי במערך, החלק הימני במערך, שזה החלק המויין. אוקיי, אז אנחנו נשתמש בשמורת לולאה, איך, מה נגדיר כשמועת לולאה? כל איטרציה של לולאת אפור, אוקיי, הנה יש לנו פה את האלגוריתם, כל איטרציה של לולאת אפור, יש לנו תת מערך, כמו שהגדרנו, זוכרים מ-1 עד I, אלה, זאת הרמה של הרמת מקסימום, פה יש את ה-I איברים הקטנים ביותר, בכל המערך, ויש לנו תת מערך מ-I פלוס 1 עד N, שפה יש לנו את N-1, האיברים הגדולים ביותר, והם ממוינים. אז כמו שאנחנו זוכרים בשמורת לולאה, אנחנו צריכים לעשות איתחול. כן, בואו נגדיר את המערך, אולי יהיה לנו נוח להסתכל עליו. יש לנו פה את הממוין, מ-I פלוס 1 עד N, מפה יש לנו מ-1 עד I, זה ככה. יש לנו פה את הערימה, זה המערך, כן, ככה חילקנו. אוקיי, בהתחלה, בהתחול, לפני האיטרציה הראשונה, ה-i שלנו שווה n, זאת אומרת שפה זה 1 עד i שווה n, בעצם הכל זה פשוט הרמת מקסימום, ובאופן ריק מתקיים שהמערך המויין לצד הימני הוא אכן ממויין, רק באופן ריק, כן? אין בו איברים. זה מה שקורה לנו בהתחול. לכן, מתקיים מה שאמרנו בהתחול. בתחזוקה, נעבור לתחזוקה, אנחנו מניחים ששמורת הלולאה מתקיימת לפני האיטרציה ה-N-I פלוס 1. זאת אומרת שיש לנו פה את 1 עד I, מערך של הרמת מקסימום, תת מערך של הרמת מקסימום, ומ-I פלוס 1 עד N, הרמת האיברים המעוינים. מה קורה עכשיו? ב-A1, פה עכשיו נמצא לנו האיבר ה-N-I פלוס 1 הגדול ביותר. מה קורה? אנחנו לוקחים את האיבר במקום ה-I ומעבירים אותו, מחליפים אותו עם האיבר במקום ה-1, שאנחנו זוכרים שהוא איבר ה-N-I פלוס 1 הגדול ביותר. אבל זה בדיוק האיבר שיהיה
הקטן ביותר במערך המויין, ואנחנו באמת שמים אותו בהתחלה. לכן, המערך המויין יגדל באחד, והוא אכן ימשיך להיות מויין, והרמת מקסימום שלנו נעשה מקסיפיפיי, והיא תישאר רמת מקסימום. רק שהפעם היא תהיה עד i-1. אוקיי? עכשיו, בסופו של דבר, מה זה אומר בסופו של דבר? שימו לב שהפור עובר עד 2. בסופו של דבר, יהיה לנו את המערך A מ-2 עד N, שזה יהיה מערך ממויין, ויהיה לנו משמאל את מערך שמורכב מאיבר 1, כן? שהוא האיבר המינימלי. אם ככה, אם נסתכל על כל המערך הזה, מ-1 עד N, אנחנו שוב פעם רואים, זה המינימלי, אנחנו שוב פעם רואים מערך ממויין. וכאן אנחנו מייננו בעצם את כל המערך והוכחנו את הנכונות בעזרת שמורה גדולה. הוכחנו את הנכונות של היפסו, של אלגוריתם מיון הרמה. אני מקווה שזה היה ברור, הרעיון הוכחה. השתמשנו בשמורה גדולה עם התחול תחזוקה ופה היה סיום. זה היה המבנה של הוכחת השמורה גדולה. קרדיט לספר של האוניברסיטה הפתוחה, לא לי אם יש טעויות, משהו כזה בבקשה נכתוב. תודה רבה לכם. זה הכל. זה היה על הוכחת נכונות אלגוריתם מיון ערימה.